Zot Montreal. Zach Sonnet Montreal. Ani Sonnet Montreal. Ani Rotzel Adur Beranana. Ye Chacham im Ani Edaber im Amumchim. Ani Bemet Rotzel Adur Beranana. Ani Tzarech Lilmod Ala Ir. Ani Edaber im Kama Anashim Beranana Kedei Ladat Yoter Ala Ir. Ani Yoder. אדבר עם ידידי שהוא היסטוריון הכי מפורסם בכל ישראל. אם יש מישהו שיכול לתת לי אינפורמציה, זה הוא. אמרתי לך! מקס פצ'רלי הוא הכי טוב על הקנדיאנס! מה אתה אומר? קסר שלו את הכי נקודות ב-NHL! מקס פצ'רלי, יש לו הכי נקודות בכל ה-NHL! אוקיי, אני אבל נרגן זה לך. אוקיי. באמת. אוקיי. יש לי כמה שאלות. כן, מה אתה רוצה? אוקיי. השאלה הראשונה זה... מי יזם את ההקמה של היישוב? סליחה. אחורי. אוקיי. סליחה, זה אתה לא. אחורי הכי טוב בעולם. לא. שלום, אני אקשר לך אחר כך להתראות. חוצפה. מה אתה רוצה? אני ההיסטוריון הכי גדול על רננה? מה אתה רוצה? סליחה. אוקיי, שאלה ראשונה שלי זה, מי יזם את ההקמה של היישוב? היזם הייתה קבוצת ישראלית שרצתה לקנות שטח חדש בישראל מהערבים. לא היו להם כסף, אז צריכו לקבל תחומות מציונים מהעולם. אז קראו לקבוצת שלהם אחוזה עלה ניו יורק, וקיבלו כסף מאמריקאית עשיר שחי בניו יורק. אוקיי. כן, אני מבין. אוקיי. אוקיי, השאלה השנייה שלי זה האם קרה אז בארץ ישראל או בעולם מישהו שתרם להחלטה שלהם להקים את... תשובה זה. כן, רצו לקיים את העיר ב-1912, אבל בגלל מלחמת העולם הראשון התחילו רק בשנת 1922. למה? כי בזמן המלחמה היו בעיות בין הטורקים והבריטים, ולא הייתה קל לגיין מקומות חדשות בישראל. אוקיי, תודה. ושאלה שלישית. אתה יכול לתת לו תיאור של איך נראה היישוב בארץ ואיך היא נראה היום? כן. יש לי תמונות פה שמראה איך נראה העיר בשנת 1922. תראה, אבל לא, זה לא הרבה. כן, יש בית אחד. כן. אז פה... זה התמונה של איך זה נראה היום. Beautiful skyline. כן. בסדר. יש לך עוד שאלה? כן. עוד אחד. מי האנשים שהקימו את היישוב? אחרי 10 שנים, ואחרי המלחמה, ואחרי שקנו את הארץ מהערבים, הלכו 9 אנשים לקיים את רננה. 4 מהם היו מהקבוצה אחוזה א', 3 מהם היו עובדים, והיו גם 2 שומרים. זה הכל? כן. כן, תודה. עכשיו שאני יודע על המצב ההיסטורי, אני צריך לדעת על המצב הפוליטי. עכשיו אני הולך לבקר עם הידידי שלי, הפוליטיקן. שלום, הפוליטיקאי. שלום. תודה. אוי, יש לי כמה שאלות. בסדר. איזו איכות חיים הם חיפשו ברננה? אז ברננה יש הרבה עולים, ובגלל זה יש כל מיני תרבויות. יש הרבה אנשים מאמריקה וקנדה שמדברים אנגלית. גם יש הרבה אנשים מספרד שמדבר ספרד. וגם יש הרבה אנשים מצרפתית. שמדבר את זה. אז ברננה יש כל מיני... אבל כולם ברננה מדבר עברית, אז יש כל מיני תרבויות שונות, והם קמו ביחד לעושה עיר באמת מיוחד ושונה מכל העירות האחרות בישראל. אוקיי. מאיזו תנועה באנשים שהקימו את היישוב, ומה המטרות של התנועה הזאת? אז הקמנו את רננה לזוז כסף לישראל, לבנות מושבות יהודים
להביא יהודי התפוצות מכל העם לישראל ולנותן עבודה לחקלאים יהודים שבאים לישראל לעולים חדשים. אוקיי, תודה. והאם התנועה עדיין קיימת ומה הם האנשים שממשיכים להיות בתנועה הזאת? לא, היום יש תנועה פוליטי חדשה והמנהיג שלו הוא ראש העיר. לא, הוא זאת ביאסתי. תודה. עכשיו אני צריך ללמוד על המצב הכלכלי של רננה. איזה סוג של עבודה יש ברננה עכשיו ובעבר? שלום, אני הכלכלן הכי גדול ברננה ויש לי את התשובה בשבילך. אז, כאשר היישוב מוסד, התחום עסק היה החקלאות של האדמה. נראה, יש לי תמונה. מאיפה באת? משום, אני גר שם. עכשיו, יש הרבה עסקים גדולים שהם בעיר, כמו אמבריז, דל, טקסס אינשורנס, והמטה של מייקרוסופט ואמדוקס בישראל. הרבה אנשים שגרים ברננה עובדים בערים קרובים, כמו תל אביב. אבל יש הרבה מקומים לעבוד וגם ללמוד ברננה, ב-12 בתי ספר יסודים, 10 חטיבה בעניינים ו-8 בתי ספר תכונים. תודה. אני חילוני, אבל אני צריך לדעת על המצב הדתי של רננה. יש לי פגישה עם הרבי. שלום רב. אוקיי, יש לי כמה שאלות על רננה. אוקיי, איפה רננה נמצא במפה? זה נמצא על יד הים התיכון, על ים התיכון במרכז. אוקיי. האם השם של רננה בא לסמל משהו? כן. המילה רננה באנגלית זה אומר פרש, ופרש כמו העולים החדשים ורענני. השאלה השישי שלי זה, במה הייתה התרומה של העיר לחברה הישראלי או למדינה היהודית שתקום? היו הרבה עולים שבאו מאמריקה, וזה תרם לחברה רב תרובתי של ישראל. היום, רננה הוא גם העיר היפה ביותר בכל המזרח התיכון, וזה משוך להרבה התושבים שבאו לרננה. תודה רב. כן. היא מקום נחמדה, אבל זה לא בסגנון שלי. אני הולך לגור בטורונטו. Go Leafs go! Adam, do you know where you're going? Yeah. Yeah? No. Okay. Bye, Adam. No sidewalk. You find your way.